בוקר טוב לכולם, ותודה שהצטרפתם לוובינר בנושא מערכות ראייה ממוחשבות. שמי יורי, אני מהנדס מכונות בחברת מדיטל ויז'ן, ואני הולך להעביר לכם את הוובינר היום. חשוב לי לציין שאם יהיו לכם שאלות נוספות לאחר הוובינר, אתם מעוניינים, או שאתם מעוניינים במידע נוסף, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל או בטלפון שמופיעים פה, ואשמח לסייע לכם. רק שנייה. אוקיי. אז מה על הפרק? נתחיל בהיכרות עם מערכות הוויז'ן השונות, מהן היכולות שלהן והשימושים הפופולריים. לאחר מכן נמשיך להיכרות עם רכיבי המערכת, נכיר מספר מוצרים המתאימים לצרכים השונים ולאפליקציות שונות, נלמד כיצד לבחור את הפתרון המתאים לצורך שלנו, ובחלק האחרון נבצע הדגמה בלייב על מערכת CVX, ובסוף יהיה זמן עבור שאלות שלכם. אנחנו נדבר, הרכיבים פה בעצם, מהי בדיוק מערכת ויז'ן. מערכת ויז'ן זו מערכת בקרה המבוססת על מצלמה ותוכנת עיבוד תמונה, הנועדו לביצוע בדיקות באובייקט המצולם. לדוגמה, במפעל, אם נוכל, כאשר נתקין מערכת ויז'ן בשלבי הרכבת המוצר לבדיקות של קיום חלקים ותקינותם, או בסוף התהליך לוידוא המוצר המוגמר לפי פרמטרים שחשובים לכם, כמו גודל, צבע, זיהוי פגמים ועוד. מערכת ויז'ן מורכבת מארבעה מרכיבים קריטיים, והם הבקר או המחשב המבצע את עיבוד התמונה לטובת זיהוי הפרמטרים שהגדרנו, והמצלמה, האופטיקה והתאורה אשר משפיעים על איכות התמונה המתקבלת. ככל שהתמונה תהיה יותר איכותית, כך נוכל לבצע בקרה טובה יותר על האובייקט הנבדק. נעבור לכמה מושגים בסיסיים שאתם צריכים להכיר לי כדי שנמשיך. Field of View. הגודל הפיזי של התמונה, בעצם השטח הכולל אותו נדרש לראות בעזרת העדשה. ככל שהחלק שלכם יהיה גדול יותר, ככה תצטרכו field of view גדול יותר כדי לבדוק אותו. Walking distance, מרחק העבודה, המרחק בין העדשה לאובייקט, בו העדשה ממוקדת על האובייקט הנבדק. בעצם פוקוס, כמו בכל מצלמה בפלאפון שלכם, כדי שהתמונה לא תהיה מטושטשת, האובייקט צריך להיות בפוקוס. depth of field, עומק שדה, הטווח המקסימלי באובייקט יהיה בפוקוס. קיימות עדשות עם עומק שדה גדול של כמה מילימטרים ועשרות מילימטרים, וקיימות עדשות עם עומק שדה קטן ונמוך של מילימטר ומטה. רזולוציה מוגדרת כמרחק מינימלי בין שתי נקודות שעדיין ניתן להבחין בהן כנקודות נפרדות, אבל רזולוציה היא פרמטר מורכב, תלוי בעיקר בעדשה ובמצלמה, ולכן נרחיב על כך בהמשך. כעת נעבור למה בעצם קיים במצלמה. כל מצלמה, בכל מצלמה קיים חיישן CCD או סימוס, תלוי במצלמה, אשר מקבע את כמות הפיקסלים של המצלמה. ככל שהחיישן יהיה גדול יותר, כך למצלמה יהיה יותר פיקסלים, מה שיוביל לרזולוציה טובה יותר של התמונה אותה נצלם. בצד שמאל ניתן לראות את כמות הפיקסלים ביחס לגודל החיישן, כפי שאמרתי קודם, ככל שכמות הפיקסלים גדלה כך גם החיישן, ופה אפשר לראות את הדוגמה לכך. כאשר נצלם לצורך הדוגמה אזור של 30 על 30 מילימטר בתוך לוח PCB, תוכלו לראות את ההבדלים באיכות התמונה המתקבלת עם כל מצלמה. תסתכלו פה מימין, בעצם יש פה כמה דוגמאות של שליש מגה-פיקסל, 5 מגה-פיקסל ו-21 מגה-פיקסל. בעצם אם נסתכל על התמונה של השליש מגה-פיקסל, נוכל לראות שהתמונה מטושטשת. אבל אם הבדיקה היחידה שאתם צריכים לעשות היא זיהוי קיום החלקים הגדולים ב-PCB, יכול להיות ששליש מגה-פיקסל כן יספיק לכם. כמובן שבמידה אתם צריכים לזהות גם את הרכיבים הקטנים יותר ולראות אם הם קיימים או לא, מצלמת שליש מגה-פיקסל לא תספיק לכם, בגלל שהכל מטושטש שם,
ותצטרכו להשתמש במצלמה של 5 מגה-פיקסל, ואם אתם צריכים לזהות גם את הכיתוב למטה, מתחת לרכיבים, גם 5 מגה-פיקסל לא יספיק לכם, תצטרכו לעלות ל-21 מגה-פיקסל, ואז תוכלו באמת לזהות את כל הרכיבים, גם את הרכיבים הגדולים, גם את הקטנים, גם את האותיות, כל פגם קטן. כעת נלמד איך לחשב את רזולוציית המדידה. כדי לחשב זאת, כל מה שצריך לעשות זה לחלק את ה-field of view שלנו, הגודל הפיזי של התמונה, בכמות הפיקסלים של המצלמה, בציר ה-X ובציר ה-Y. נעשה פה דוגמה קטנה שתבינו, אם ניקח מצלמה של 2 מגה-פיקסל, תוכלו לראות את זה מקודם, 2 מגה-פיקסל, זה בעצם 1200 על 1600 פיקסלים. בחיישן CCD שלך, כמו שאמרתי, יש 1600 פיקסלים בציר ה-X ו-1200 בציר ה-Y. אם ה-field of view שלנו הוא 30 על 30 מילימטר, נחלק 30 מילימטר ב-1200 פיקסלים, ונקבל סדר גודל של 0.02 מילימטר לפיקסל, וזאת היא רזולוציית המדידה שלנו, איתה אנחנו נעבוד כדי לזהות חלקים ומדידות וכדומה. חשוב לציין כי בזכות הבקר, הרזולוציה משתפרת, והבקר יודע להשתמש במושג שנקרא סאב-פיקסלים. סאב-פיקסל זה בעצם, כל פיקסל מקבל ערך בין 0 ל-256, ולפי גודל הערך ניתן לבצע מדידה מדויקת יותר. לדוגמה, תוכלו לראות את זה פה, אם הערך המתקבל הוא 128, הבקר יחשב את המדידה עד לאמצע הפיקסל, ולא יחשב פיקסל שלם. כעת לאחר שדיברנו על רכיב המצלמה, נעבור לאופטיקה. נרצה לדעת לבחור את העדשה המתאימה לצרכים שלכם. יש כמה וכמה סוגים של אופטיקה, לא כל סוגי האופטיקה מצוינים פה, אבל לצורך בקשות מיוחדות אני אוכל כמובן להסביר עוד על אופטיקות שונות. בחירת העדשה זו חלק חשוב במערכת ויז'ן, כיוון שהעדשה משפיעה מאוד על התמונה הסופית המתקבלת בבקר. חלק מהנקודות שצריך להסתכל עליהן כאשר בוחרים עדשה הם גודל ה-field of view, למשל אם נרצה לבדוק אום בגודל 10 מילימטר, או מדבקה עם ברקוד ונתונים בגודל 300 מילימטר, נצטרך לבחור עדשות שונות בשביל זה. דיוק גבוה. לדוגמה, כאשר ננסה לבצע מדידות בדיוקים של מיקרונים, נבחר עדשה מתאימה לכך. עומק שדה. כשנרצה לבדוק חלק עם מדרגה מסוימת, נרצה שכל החלק יהיה בפוקוס, ולכן נצטרך עומק שדה גדול. והגבלות פיזיות, לוודא שיש שטח פנוי במכונה או לקו לפי האופטיקה, לפי סוגי האופטיקה שונים, יש גדלים שונים לאופטיקה שונה. כעת נדבר על העדשות והבדלים ביניהם. עדשה רגילה. פה ניתן לראות עדשה רגילה, ואפשר לכוון את מרחק העבודה שלה על ידי כיוונון נקודת הפוקוס. ככל שנגדיל את מרחק העבודה, כך גם יגדל ה-field of view שלנו. עדשות אלה מתאימות לרוב האפליקציות כיום, והן מאוד נוחות לשימוש, בגלל שהן מביאות לכם מאוד שילובים מרובים של מרחקים והגדלה ונקודות פוקוס. בעדשות הפשוטות קיימים עיוותים של התמונה, ניתן לראות את זה בקלות בלוח השחמט פה. כאשר רוצים לבצע מדידות מדויקות עם המצלמה, מומלץ להימנע מעיוותים האלה, ולכן עדיף להשתמש בעדשה אחרת, עדשה טלצנטרית. בעדשות טלצנטריות העיוות הרבה יותר קטן ואפילו זניח. בעדשות אלה קיים עומק שדה גדול ואין אפשרות לשנות את נקודת הפוקוס. מרחק העבודה קבוע לפי המכניקה האופטית של העדשה. בעדשות כאלה אנחנו לא משתמשים באפליקציות של מדידת חלקים ודיוקים של מיקרונים. עדשות אלה יותר גדולות מעדשות רגילות, ככל שתצטרכו field of view גדול יותר, כך העדשה תצטרך להיות גדולה יותר. לצורך הדוגמה, אם תראו פה עדשה רגילה, אתם רואים את זה? עדשה רגילה של מצלמה, שאפשר להגיע איתה גם ל-field of view של 1000 מילימטר. רגע, זה מה שקבע. ולעומת זאת,
יש עדשה יותר גדולה, עדשה טלצנטרית, אם אתם יכולים לראות, בבקשה. נכון. שזאת בעצם עדשה שמגיעה לפילד אוף ויו של אזור ה-100 מילימטר, וגם שוקלת 2.5 קילו, ולכן משתמשים לדברים מאוד ספציפיים, ולא סתם לכל אפליקציה. נעבור לעדשה הבאה, שהיא אופטיקה 360. ישנם מצבים בהם נרצה לקבל תמונה מלאה של המוצר מכיוונים שונים. נוכל להשתמש בכמה מצלמות מכמה כיוונים, או לסובב את המוצר כדי לתת תמונה היקפית. אך בשימוש בעדשה המיוחדת הזאת, אנחנו מבטלים את כל האפשרויות האלה, אנחנו משתמשים במצלמה אחת, נוכל בעזרתה לקבל תמונה מלאה של המוצר, המצלמה תצלם מלמעלה, 360 מעלות, כך שנוכל לראות את כל הצדדים עם מצלמה אחת, מה שכמובן יהיה פשוט יותר לביצוע מאשר התקנה של כמה מצלמות, או לבצע סיבוב של החלק. כאשר אנחנו מצלמים מלמעלה ב-360 מעלות, מתקבלת תמונה כזאת, אני אסמן. אך הבקר יודע לפרוס את התמונה לסטריפ, ולאחר מכן לבצע את הבדיקות הנדרשות, חיפוש פגמים, קריאת ברקוד ועוד. קיימת גם אופטיקה 360 שהיא בודקת את החלק הפנימי של המוצרים ולא את ההיקף החיצוני. פה ניתן לראות בעצם בתבריג של אום, ניתן לראות פגמים פנימיים ולפי זה לפסול אותו. כאן הוא בעצם בצורה עיגולית, ופה לאחר הפריסה ניתן בקלות לזאת פגם. מצוין. עכשיו כשבחרנו את האופטיקה המתאימה לפרויקט, נותר לנו המרכיב הקריטי של בחירת התאורה הנכונה, שתעזור לנו להשיג את המטרה שלנו. עבור כל יישום, המטרות העיקריות של תאורה הן למקסם את הניגודיות של התכונות שיש לבדוק או למדוד, למזער את הניגודיות של התכונות הלא מעניינות בחלק, ולהיפטר מהשפעות חיצוניות כמו תאורת הסביבה. בואו נלמד על מספר תאורות שונות. תאורת הלואו אנגל מאירה על החלק מלמעלה בזווית במרחק קטן של עשרות מילימטר, ומדגישה פגמים אשר משנים את גובה החלק, למשל שברים. ניתן לראות בדוגמה פה, שכאשר קיימים פגמים בקצוות החלק שקשה לזהות עם תאורה רגילה, תאורת הלואו אנגל מדגישה פגמים אלה. ניתן לראות פה את הפגם שפה קשה לזהות. תאורה הזאת מאוד ספציפית לפגמים מאוד יהודיים ולחלקים מאוד ספציפיים לפי האפליקציה. התאורה הבאה היא תאורת המולטי-אנגל. תאורת המולטי-אנגל, בדומה ללואו אנגל, גם עובדת על אותו עיקרון כאשר היא עובדת ב-walking distance נמוך, אך האפשרויות של המולטי-אנגל הן שאפשר להעלות אותה ולהגיע איתה לגבהים גם גבוהים ולקבל תאורה טיפ שונה, אך עדיין איכותית לצורך אפליקציות מגוונות. פה יש יותר אפשרויות, אם החלקים שלכם הם חלקים שהם משתנים, או יש הרבה דברים שונים שיכולים להשתנות, אתם יכולים להשתמש בתאורה כזאת, שתפתור לכם כמה בעיות במקביל. לאחר מכן, התאורה הבאה זאת תאורת הדום. כאשר נרצה לבדוק אובייקט עם גיאומטריה מעוקלת שמחזיר אור בצורות שונות בחלקים שונים, נרצה להימנע מהשתקפויות שיכולות להוביל לאיבוד מידע בתמונה. תאורת הדום מספקת תאורה מכל הכיוונים, התאורה יוצאת מפה, פוגעת בדום בעצם וחוזרת למטה, היא מספקת תאורה מכל הכיוונים ומבטלת את ההשתקפויות. ניתן לראות פה בדוגמה עם תאורה רגילה ועם תאורת דום. לאחר מכן נדבר על תאורה קוקסיאלית, כאשר נרצה שהאור יגיע בצורה מקבילה למצלמה ויפגע באובייקט, וכך יאיר את כל שטח האובייקט בצורה אחידה, נשתמש בתאורה קוקסיאלית. התאורה מאירה לתוך מראה חצי שקופה, כפי שאפשר לראות. האור פוגע במראה ואז פוגע במטרה.
כאשר המצלמה ממוקמת מעל התאורה ומצלמת דרך החלק השקוף של המראה. וכך ניתן בעצם להגיע לתוצאות כאלה של צילום מלמעלה ועם תאורה מקבילה למצלמה. התאורה הבאה זו תאורת הלומיטרקס, תאורה אחורית. התאורה האחורית זו תאורה של שמים מאחורי אובייקט ומול המצלמה, על מנת לקבל את קווי המתאר של החלק. לראות את זה פה לדוגמה, ופה. תאורה זו משמשת בעיקר לביצוע מדידות של חלקים וזיהוי של חורים בחלק. לדוגמה, אפליקציה האחרונה שעשינו זה שימוש בתאורה אחורית על לוח PCB, לטובת זיהוי מיקום החורים ומדידת הקוטר שלהם. כאשר נשים את התאורה האחורית מאחורי ה-PCB והמצלמה מלמעלה, בעצם הדבר היחיד שנזהה זה את החורים ואת הרדיוס או הקוטר שלהם. תאורה הבאה זו תאורת הלומיטרקס. תאורת הלומיטרקס זו תאורה מאוד מיוחדת, היא מאפשרת לאתר פגמים ושקעים באובייקט על ידי צילום של מספר תמונות עם תאורה בזוויות משתנות. בזכות תאורה זו ניתן לקבל טופוגרפיה מדויקת של האובייקט. איך זה בעצם עובד? התאורה מאירה מכמה כיוונים שונים, כאשר המצלמה מצלמת בסינכרון עם התאורה, הבקר מבצע סטיצ'ינג לכל התמונות ויוצר תמונה אחת. בתמונה רגילה לא תוכלו לראות את המספרים שנכנסו פה לברזל, אך בתמונת לומיטרקס כן תוכלו. ופה גם יש פה איזשהו חתך שבלתי נראה, אך עם תאורת לומיטרקס ניתן לזהות אותו בקלות. איך זה בעצם עובד? תאורת הלומיטרקס מאירה מכמה כיוונים, זה הכל עניין של מילי שניות, כן? אבל עדיין, תאורת הלומיטרקס מאירה מלמעלה, משמאל, מימין ומלמטה, או מלמטה ומימין, ובעצם מתקבלות 4 או 8 תמונות, תלוי באפליקציה שמגדירים. לאחר שמקבלים את התמונות, הבקר עושה בעצם סטיצ'ינג לתמונות ויוצר תמונה אחת, והתמונה הזאת היא בעצם השילוב של כולם, שזו בעצם טופוגרפיה, זה מדגיש את המספרים, את הספרות שמוטבעים בתוך החלק. תאורת הלומיטרקס יכולה גם לעבוד על קמטים וחתכים שונים שקשה לזהות, בתוך דפים למיניהם. כעת נדבר על מערכות ויז'ן שונות. סליחה, זה חזר על עצמו. קיימות כמה מערכות ויז'ן שונות אצלנו. מערכת ה-IV, זאת המערכת הבסיסית המיועדת לזיהוי תקינות של חלקים. המערכת מגיעה עם תאורה ועדשה מובנים במצלמה. ולכן יש פחות עבודה מבחינת האפליקציה. מערכת זו קלה, פשוטה לשימוש וניתנת להגדרה במהירות. היא נועדה לזיהוי של תקינות של חלקים ברמת ה-go no go. אתה מזהה אם החלק בא באוריינטציה נכונה או לא, אם החלק בצבע הנכון או לא. אם יש איזשהו שינוי שלא אמור להיות, המצלמה תפסול זאת. המערכות היותר מתקדמות, מערכת ה-CVX וה-XGX, מערכות אלה מאוד ורסיטליות. ניתן לחבר אליהם עד 4 מצלמות, ולכל מצלמה ניתן לחבר עדשה ותאורה אחרים. כלומר, כל מה שדיברנו בעצם אפשר לעשות את זה כפול 4. כל אפליקציה שונה, זיהוי שונה, זווית שונה, כל דבר שתרצו לזהות במוצר שלכם, ניתן לעשות זאת. שתי המערכות האלה מבוססות על אותה חומרה, אך ההבדל המרכזי בהם הוא התוכנה במשתמשים. ב-CVX מתאפשר לנו לבצע פעולות דרך ממשק משתמש אינטואיטיבי, ונוכל לבצע פעולות בקלות ובמהירות, לעומת ה-XGX שמאפשר לנו לבצע פעולות בצורה תוכנתית, בשימוש בקוד, כך שנוכל לעשות שינויים והתאמות בצורה גמישה מאוד ויעילה.
כעת אני אעבור לביצוע הדגמה על מערכת ה-CVX. יש לנו שאלה. כן, אני אשלח לכם את המצגת של הוובינר, אני אענה לכם אחר כך. בואו נאמר, עובר נושא. בואו נראה, אתם רואים כעת אתם רואים את המערכת ה-CVX. מערכת ה-CVX, כשמדליקים אותה, היא נראית ככה. מאוד מאוד נוח לשימוש. הדבר הראשון שעושים כאשר נכנסים למערכת CVX זה להגדיר הגדרות בסיסיות של סט קאמרה. אני מקווה שאתם רואים את העכבר, כי עכשיו הוא לא מסומן, אבל בעיקר לחצתי על הסט קאמרה, נפתח פה חלונית שמגדירים את המצלמה, איזו מצלמה חיברתם לבקר, או אם חיברתם כמה, צריך להגדיר את כולם. יש גם אפשרות לאוטו, שהוא מזהה את המצלמה שמחוברת ומגדיר את זה לבד. שטר ספיד, מהירות הצמצם, בעצם כמה זמן חשיפה לכל תמונה נביא כדי לצלם את התמונה. ככל שתקטינו את זמן החשיפה, ככה התמונה תהיה יותר שחורה, וככל שתגדילו את זמן החשיפה, ככה ייכנס יותר אור. למה משתמשים בזה? בעיקר משתמשים בזה לאפליקציות במהירויות גבוהות. אם אנחנו מצלמים חלק שהוא נע, אנחנו רוצים זמן כמה שיותר קצר, כדי שיהיה פחות טשטוש. ככל שזמן החשיפה יהיה גדול יותר, ונצלם חלק נע במהירות, התמונה תהיה מטושטשת. רגישות של המצלמה, די מובן, אם תרצו להגביר או להחליש את המהירות. הדבר הבא זה הטריגר, להגדיר טריגר חיצוני פנימי, הכל פה הרי מגיע לעניין של אוטומציה, ואנחנו נרצה להגדיר טריגר חיצוני. ולבסוף התאורה, סוגי תאורה, אפשר להגדיר גם כמה תאורות, להגדיר אם אנחנו רוצים שזה יהיה בפלאש, בסטרוב או בקונטיניוס, שהתאורה תאיר תמיד או שהתאורה תאיר חלק מהזמן, רק בעת הצילום, וזה ההגדרות הבסיסיות. לאחר מכן, החלקים הכי חשובים זה בעצם ב-Add Tools. Add Tools נמצאים כל הכלים שאפשר לחשב, שאפשר איתם לבצע מדידות. בעיקרון, הכלי ההתחלתי שתמיד משתמשים בו זה ה-Position Adjustment. כאשר אני אביא דוגמה, יש לי פה דוגמאות שהכנתי לפני, אבל כרגע אני רק אסביר. כאשר אנחנו מביאים איזשהו חלק, אנחנו רוצים שהמצלמה תמיד תמצא אותו, ותזהה, כל פעם שאתה מצלמים חלק, הוא תמיד יזוז. כמה מילימטרים ימינה, כמה סנטימטרים אולי אפילו, תלוי מאוד באפליקציה, ולכן אנחנו רוצים תמיד לזהות אוריינטציה שלו, את המיקום, את הזווית, ולפי זה לעשות את שאר הכלים. הכלים שקיימים אצלנו, זה קיימים קודם כל כלים של Flow Detection, של זיהוי פגמים, אפשר להגדיר לו לזהות פגמים לפי קו, או לפי מעגל, לפי החיצוניות, או לזהות פגמים בתוך השטח, להגביל אותו לפי כמות פגמים, לפי אזור טוטלי של פגמים, אזור כולל, ולחשב ולהגביל שאם נניח בכמות פגמים אנחנו נרצה לפסול לא אחרי פגם אחד בחלק, אלא אחרי 3 פגמים אנחנו נוכל להגדיר זאת. Alignment, לזהות את הזווית של החלק או של אזורים מסוימים בחלק, לזהות מעגל, את המיקום שלו, את הטיפ של החלק, ובפגמים מסוימים גם ניתן לזהות את המיקומים שלהם. מדידות. מדידות זה די מובן מאליו, מדידות אורך, רוחב, זווית, עובי, זיהוי מעגל ולזהות כמה המעגל באמת מעגל, כמה הוא מעגל מושלם. לאחר מכן ספירת חלקים, ספירת פגמים, ספירת אדג'ים של חלק, כל זה דברים שניתן לעשות בקלות במערכת. לאחר מכן קריאת ID ו-OCR, קריאת בעצם אותיות
וקריאת חד-ממד ודו-ממד של ברקודים. גם זה ניתן לעשות עם איזשהו חלק, אם אנחנו בודקים עכשיו לצורך העניין איזשהו מכסה, אז מכסה של מוצר, נוכל לזהות שהמכסה סגור טוב, ושיש לנו מכסה את הברקוד, והתאריך תפוגה שלו עומד בסטנדרט שהגדרתם. חישובים מתמטיים זה בעצם, אם תרצו לעשות איזשהו חישוב של תוצאות של כמה כלים, של מיקומים או דברים כאלה, תוכלו לעשות זאת. ועוד הרבה כלים אחרים שניתן לבצע, כמו זיהוי צבעים ודברים כאלה. אם תרצו, אני אוכל לפרט על משהו ספציפי, אם תשאלו, אני אפרט עליו ספציפי. אוקיי, לאחר שאנחנו יודעים מה הכלים שקיימים אצלנו, הדבר הבא שעושים במערכת זה להגדיר תמונת מאסטר. בעצם אנחנו הולכים ל-Register Image, והתמונה שהגדרתי כבר, השתמשתי בתמונה של הכרטיס ביקור שלי, אם עדיין חסר לכם את הפרטים, אז בבקשה, אתם יכולים עכשיו, יהיה גם בסוף, תדברו. נוכל בעצם, אנחנו מגדירים תמונת מאסטר, שזה התמונה התקינה, אפשר לראות שניתן לראות פה הכל, והתאורה אחידה על הכרטיס. אנחנו עושים save, שומרים את התמונה, ובעצם כעת יש לנו מאסטר שזה התקין. לאחר מכן, כאשר אנחנו נגדיר כלים, הכלים בעצם יבוא, כשאתה מגדיר כלי מפה, ואז הכלי קופץ לפה, וזה בעצם הכלים שהגדרנו. כרגע מוגדרים פה 4 כלים. הכלי הראשון שהגדרתי זה Position Adjustment, מציאת המיקום של הכרטיס, לפי המדיטל, הוא מזהה את זה בהצלחה, ותמיד יעקוב, אם הכרטיס יזוז טיפה למעלה, או טיפה למטה, או לצד, או תהיה לו זווית, הוא עדיין יזהה את המיקום ויעבוד לפי זה. לאחר מכן, הכלי הבא שהגדרתי זה חיפוש פגם על הקו. אם הכרטיס קלוע או משהו, אנחנו נוכל לזהות בעצם את הקרע. ניתן לשחק בהגדרות מבחינת גודל קרע מקסימלי, גודל קרע מינימלי, בעצם פה upper limit, lower limit, ועוד רגישויות שונות שאפשר להגדיר. הגדרתי שהוא יזהה קרעים גדולים, פה נגיד הוא כבר מזהה איזשהו חתיכה קטנה, אבל אני לא פוסל על זה, כרגע זה תקין, מבחינתי זה תקין. לאחר מכן אני אראה לכם איך נראה לא תקין. הכלי הבא שהגדרתי הוא בעצם קריאת ברקוד בדו-מימד, ניתן לראות שהוא מזהה וקורא את הברקוד, והכלי הבא פשוט קריאת האותיות, קריאת השם שלי, יובל איזיאקין, ניתן לראות שגם פה עושה את זה טוב. עכשיו אם נעבור, הכנתי כמה כלים, בעצם אפשר לראות לצורך העניין פה, אנחנו ניכנס ל-Run Mode, בסופו של דבר כשסיימתם לתכנת, יש פה עוד כמה אפשרויות, לצורך העניין Output, ששולט באיזה תקשורת אתם רוצים, באתרנט, PLC-Link, פרופינט וכדומה, אתם יכולים להגדיר מה להוציא, מכל כלי אפשר להגדיר איזה נתונים אנחנו רוצים להוציא, אם זה מיקום, אם זה תקין, לא תקין, וכדומה. לאחר מכן, אנחנו בעצם סיימנו את התוכנית, אנחנו נכנסים ל-Run Mode ומחכים לטריגר. בשנייה שקיבלנו טריגר, המצלמה מצלמת וכל התוכניות רוצות, ואז הוא בודק. האם הוא זיהה את מדיטל, הוא זיהה. האם הוא זיהה פגם בדף, ואכן הוא מזהה פה פגם, הכל פה קרוע, הוא מסמן אותו, ניתן לראות שהסימון מאוד בולט, הוא מביא לכם את הערכים שהוא סימן, וגם מגדיר לכם בכללי שזה total status, no go, שהוא לא מאושר, הוא פוסל את זה, והמכונה שלכם, והקו שלכם בעצם מקבל את הטריגר ומעיף אותו. לאחר מכן, הפסילה היחידה פה זה בעצם ה-flow on the line, ולאחר מכן שאר הדברים תקינים, גם הברקוד וגם האותיות. אם אני מריץ עוד פעם, הבא, אני מזהה שהכל פה תקין, למעט השגיאה פה, שזה בעצם, השחרתי את האות הראשונה, הוא רושם סימן שאלה, אפשר לראות את זה גם פה,
הוא רושם סימן שאלה ואת שאותיות, והגדרתי לו לפסול. בשנייה שזה לא מה שמוגדר מראש, אני אומר לו שזה פסול, ועוד פעם, לא תקין, הכל אדום, קל לזהות. מביא עוד טריגר, הפעם הכל תקין, זה כרטיס תקין, הכל תקין פה, הכל ירוק, total status אוקיי, אפשר להתקדם הלאה, המוצר תקין, ולבסוף עוד סטטוס, עוד שגיאה, הפעם בברקוד, השחלתי חלקים מהברקוד, וניתן לראות שהכל אדום, הכלי שהוא פסל הוא אדום, והטוטל סטטוס no go. ואם אני אמשיך, אני אגיע עוד פעם לתקין, וזה בעצם ההדגמה. אם אנחנו נחזור לסטאפ מוד, נוכל לראות כמה אפשרויות ב-utilities. אחד הדברים היותר טובים שאנשים אוהבים זה בעצם הסטטיסטיקה. בשנייה שנכנסים לסטטיסטיקה, ניתן להגדיר איזה סטטיסטיקה אתה רוצה, מאיזה כלי, איזה נתונים. כבר רואים פה כמה נתונים שבגלל שמדדתי דברים. אם אני אכנס, יש פה גרפים, ויש פה היסטוגרמה, ואת כל הנתונים האלה אפשר להוציא בסוף כקובץ אקסל, להוציא למחשב ולעבוד איתם לאחר מכן כדי לזהות מה הבעיות במוצר שלכם וכמה הן חוזרות על עצמן. יש פה עוד הרבה אפשרויות, כמו להגדיר משתמשים, דברים כאלה, שתוכלו לדבר איתי אם אתם צריכים משהו ספציפי, ואני אעדכן אתכם. בעיקרון סיימתי מההדגמה, נחזור למסך. זאת בעצם את ההקדמה של ה-CVX. בואו נסכם. הכרנו את מערכת הוויז'ן השונות והשימושים שלהם, והבנו את מבנה מערכת הוויז'ן, ולמדנו כיצד לבחור מערכות ויז'ן מתאימה. במידה ויש לכם שאלות, כבר ראיתי שהיה שאלה, אולי אבל היא נעלמה, אולי ענו. במידה יש לכם שאלות, תוכלו ללחוץ על האייקון של הרמת היד עכשיו, ואני אביא לכם לדבר, או תשלחו לי את השאלה בצ'אט, מה שנוח לכם. שאלות שנשאלו כבר, האם תוכנה זו ניתנת לשימוש גם במצלמות אחרות שכבר יש לנו, ענו כבר שלא. המערכת מתאימה רק למצלמות של קיאנס, לא ניתן להשתמש במצלמות אחרות, אבל המצלמה עצמה תלוי מאוד ברזולוציה של המצלמה, לרוב המצלמה זה לא החלק היקר בסיפור, ואם אתם קונים את המערכת, כבר עדיף לכם לרכוש גם את המצלמות של קיאנס. מי שרוצה לשאול שאלות, בואו נראה. מי שרוצה לשאול שאלות, להרים את היד, ואם לא, אנחנו נתקדם הלאה. אוקיי. תודה על ההקשבה, תודה שהשתתפתם בוובינר על מערכות ויז'ן. במידה ועדיין יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל או על הטלפון שמופיעים פה. אני הייתי יורי, תודה רבה. להתראות. מישהו מרים יד. בדיוק בזמן. השאלה, כן, יש לנו ניסיון עם בדיקות איכות לכלי עיבוד שבבי. לרוב בכלי עיבוד שבבי, מה שצריך זה דיוקים מאוד גבוהים, ולכן עדשות טלצנטריות זה הכיוון. עם תאורה אחורית, מאוד תלוי באפליקציה, אם אתה רוצה רק את החוד או מידות כלליות, אבל כן, יש לנו ניסיון, וליותר מידע תפנה אליי במייל או בטלפון, ואני אשמח לעזור לך. תודה רבה, ולהתראות.